נראה היום קצת ממגילת רות. יש מנהג הידוע לקרוא את מגילת רות בחג שבועות. ובאמת שואלים, לכאורה, למה דווקא את מגילת רות לקרוא במגילת שבועות? מה הקשר בין מגילת רות לחג שבועות? יש על זה כמה תשובות. תשובה אחת מובא שרות הצטרפה לעם ישראל במסירות נפש. מסירות נפש מאוד גדולה. כמו שהיא אמרה לנעמי, באשר תלכי אלך, עמך עמי, באשר תמות ימות, הלכה איתה עד הסוף. ורמז זה מלמד אותנו ומעורר אותנו על הנקודה שתורה, חג שבועות זה מתן תורה, להתחבר עם התורה זה מסירות נפש. זה אחד ההקשרים, אחד הדברים שזה קשור, העניין של מגילת רות לחג שבועות. כי רות לא הצטרפה לעם ישראל במסירות נפש, והתורה לא נקנית, ההתחברות איתה זה רק במסירות נפש. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, זה שלמעשה יש בסיפור של רות, גם בפשט הסיפור, לימוד מאוד גדול. רות הייתה בעלת תשובה, גרת צדק, יש אומרים שהיא הייתה הבת של מלך מואב, ויש אומרים שהיא הייתה נכדה של מלך מואב. הייתה ממשפחה, והמואבים זה היה עם מאוד לא קל, עם של עזות מאוד מאוד גדולה, מאוד חוצפה, מאוד מלחמתיות, מאוד רציחה, מאוד הקפדות וכעסים, זה היה עם לא קל. היא באה ממקום מאוד מאוד לא קל, ובתוך הסיפור מובא שכאשר היא התגיירה והגיעה לארץ יחד עם נעמי, אז נעמי שלחה אותה לבועז. מה הסיבה בעצם שנעמי שלחה את רות לבועז? אולי נגיד הקדמה קצרה שאני יודע באופן כללי את המסגרת של הסיפור. אנחנו רוצים קצת להיכנס לעומק הסיפור. הסיפור היה שהיה רעב גדול מאוד בארץ, והיא בימי שפוט השופטים, והיא רעב גדול, והיא רעב בארץ. ואז אלימלך ונעמי עם שני בניהם, מחלון וחיליון, עזבו את ארץ ישראל והלכו לשדה מואב, כלומר למואב, למצוא מחיה. חז"ל אומרים שאלימלך היה עשיר מאוד, הוא היה גם מגדולי הדור, הוא גם היה מצד התורה והצדיקות, הוא היה מגדולי הדור. אז הוא הלך לשם כי הוא לא רצה שעם ישראל, שעניי ישראל יתעלו עליו, יתר על המידה. לכאורה זה מאוד לא מובן. אדם גדול עוזב את עם ישראל בשעת צרה, בפרט שהוא עוד יכול לעזור להם. יש פה גם אפשרות לעזרה. לכן כותב רבי משה אלשיך, אלשיך הקדוש כותב סוד בדבר הזה. זה לא כל כך היה פשוט. מי זה היה אלימלך? אלימלך, הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת, ארבעה אחים היו. אלימלך, פלוני אלמוני, שנקרא גם טוב, אז אלימלך טוב, סלמון ואבא של נעמי. זאת אומרת, הם ארבעה אחים, וכל הארבעה אחים האלה היו הבנים של נחשון בן עמינדב, נשיא שבט יהודה במדבר. זאת אומרת, משפחה מאוד מאוד חשובה בעם ישראל, וזה לא רק שזו משפחה חשובה, זה למעשה שושלת משיח. מדוע? כי נחשון בן עמינדב הוא סבא רבא של דוד המלך. למעשה, הסדר של הדורות זה נחשון בן עמינדב, אחר כך סלמון, בועז, עובד, ישי, דוד. זאת אומרת, חמש דורות בין נחשון בן עמינדב עד לדוד המלך. ואנחנו יודעים שזה שושלת משיח צדקנו, שושלת המלוכה. אומר האלשיך, למה אלימלך הלך למואב ועזב את עם ישראל בזמן הזה? הייתה קבלה במשפחה שלהם מנחשון בן עמינדב, ממשה רבנו, ממתן תורה. שעתיד, שעם ישראל יגיע לארץ ישראל, עתיד להיות זמן שיהיה רעב גדול בארץ, ובזמן הרעב תבוא גרת צדק ממואב לעם ישראל, והיא תתחתן עם מישהו ממשפחת נחשון בן עמינדב, וממנה יצא מלך ישראל ומלך המשיח. הייתה להם קבלה במשפחה. אלימלך ראה שכל התנאים מתקיימים. כל התנאים מתקיימים, יש רעב, הגענו לארץ ישראל, זה למשפחה שלי, הוא גם ידע שזה צריך להיות ממנו, לכן הוא הלך למואב בעצם להביא את רות. כל העניין שהוא הלך למואב זה היה בשביל להביא את רות. הוא באמת הביא את רות, באמת רק
מכיוון שהוא לא מיד חזר לארץ, הקפידו עליו בשמיים והוא מת. מחלון וחיליון, שני הבנים שלו שהתחתנו עם שתי אחיות, שני אחים התחתנו עם שתי אחיות, גרות, זה שאלה, כי הם לא התגיירו גיור מלא, אבל הם עברו איזשהו תהליך של גיור. זה ספק במפרשים, מה בדיוק הם עברו. ורות ואורפה, הם היו שתי אחיות תאומות, התחתנו עם מחלון וחיליון. מכיוון שמחלון וחיליון, אחרי שאלימלך נפטר, הם לא חזרו מיד לארץ, אז גם הם מתו. ואז נשארו למעשה נעמי עם רות ואורפה. נעמי נשארה שם עוד זמן קצר, ואז היא אמרה לרות ואורפה, והם נשארו איתה. הם עשו איתה חסד שהם נשארו איתה. היא אמרה להם, אני רוצה לחזור לארץ, אין לי מה לעשות פה. אז הם אמרו לה, אנחנו הולכים איתך, אנחנו רוצות ללכת איתך, אנחנו הולכות איתך, לא רוצות לעזוב אותך. היא אמרה להם, למה לכם לבוא? מה יש לכם ממני? רק עניות וסבל וצער. והם התעקשו, הם הלכו איתה. כאשר הם הגיעו לגבול של ארץ ישראל. עכשיו, איפה זה מואב? מואב זה למעשה מדינת ירדן היום. אם נדייק, זה החלק של ירדן מעבר לים המלח ונהר הירדן בדרום שלו. זאת אומרת, אם ניקח את יריחו, ומי יריחו נתבונן, זה לכיוון מזרחה, היום אפשר לראות את זה. אפשר לראות את זה בצורה מאוד מאוד טובה. שם זה מואב. זאת אומרת, כל הערים מעבר לים המלח, מזרחית לים המלח, וגם צפון על הערים האלה, שם זה מואב. אז זאת אומרת שהיא הגיעה, כשהירות חזרה לארץ, היא הגיעה לאיפשהו בנקודה של מעבר הירדן ליד יריחו. כי שם זה היה כניסה ממואב לארץ ישראל. לפני שהיא חסה לארץ ישראל, היא אמרה לרות ואורפה פעם נוספת, בנותיי, למה לכם לבוא איתי? מה יש לכם, מה אני יכולה לתת לכם? רק צער ואין לי בנים, ואז הם אמרו לה, אנחנו רוצות ללכת איתך. היא אמרה להם את זה פעם נוספת, ואז בעצם היה הפירוד פעם ראשונה בין רות ואורפה. אורפה חזרה למואב, ורות אמרה לנעמי, באשר תלכי אלך, עמך עמי, באשר תמות ימות, ורות דבקה בה, לא עזבה אותה. אורפה נשקה אותה וחזרה הביתה, ורות הלכה איתה. כשהם הגיעו לארץ, שתיהם היו מאוד עניות, ואז יש את העניין של לקט שכחה ופיה, פיה. הולכים בשדה מלקטים, שיבולים, בשביל לאכול. ואז היה, בעצם הוא היה גדול הדור, בועז היה גדול הדור, הוא ראה את רות, והוא ראה קדושה מאוד גדולה ברות, ונעמי שלחה את רות לבועז ולהגיד לו, אתה תגאל אותי, כמובן תתחתן איתי. עכשיו, למה היא בעצם שלחה דווקא אותה לבועז? כי יש מצווה שמישהו מהמשפחה התחתן עם מי שנשארה אלמנה בלי ילדים. עכשיו בוא נתבונן, מה בעצם הקשר לבועז לבעלה של רות שנפטר? זה מחלון. אבא של בועז זה סלמון. אבא של בעלה של רות שנקרא מחלון, אבא שלו זה אלימלך. אלימלך וסלמון אחים. זאת אומרת שבעצם בועז ומחלון הם בני דודים. לכן היה עניין שמישהו מהמשפחה התחתן איתה. זה נקרא לגאול אותה, כוונה, היא יכולה להוליד ילדים בעולם, אז לא להפסיד את זה. כשהיא באה לבועז, בועז אמר לה, באמת זה נכון, את צודקת, רק יש מישהו שהוא יותר קרוב אליי מבחינה משפחתית, ויש לו זכות לפניי, וזה פלוני אלמוני, או שנקרא טוב. וזה מה שכתוב במגילה, ואומר בועז אל רות, אם יגלך טוב, יגלך, אם לאו, חי השם אנוכי יגלך. הוא אמר לה, אני לא אקח את הזכות של טוב להתחתן איתך. יש לו זכות קדימה. אם הוא יוותר על זה, אז אני אעשה איתו הסכם בבית דין, שהוא מוותר על הזכות להתחתן איתך, ואני אתחתן, הוא נשבע לה, אני אתחתן איתך. מיד למחרת בבוקר, באמת הוא לקח את טוב לבית דין, ואמר לו, יש לך זכות להתחתן עם אותה גרת צדק שהגיעה עכשיו ממואב, רות, אם אתה רוצה, תתחתן איתה. טוב אמר לו, בועז, איך אתה מציע לי את זה? עכשיו, מה הקשר בין בועז לטוב? למעשה בועז הוא בן אחיו של טוב. כי אבא של בועז זה סלמון, והוא אח של טוב. אז הוא דוד שלו. אמר לו, טוב אמר לבועז, איך אתה רוצה שאני אתחתן איתה? אתה יודע את קדושת המשפחה שלנו. אנחנו המשפחה הכי קדושה, הכי צדיקים בעם ישראל. וכתוב שכל הבנים שלו היו בנים מאוד מאוד צדיקים של טוב. אז הוא אמר, אתה רוצה שאני אכניס הביתה
גירת צדק, בעלת תשובה, איך אני יכול להכניס אותה הביתה? אני אקלקל את היחוס של המשפחה. אז בא זה מה לא בסדר, אם אתה מפחד לקלקל את היחוס של המשפחה, בוא נעשה קניין שאתה מבטר על הזכות, ואני קונה ממך את הזכות הזאת. כך היה. ואז הם עשו קניין בבית דין, הוא ויתר לו על הזכות הזאת, והוא ריחם על בועז, את מי אתה לוקח? איזה, מי יודע בכלל את הרקע שלה, אתה יודע מה האופי שלה, מי יודע מה שהיא תעשה לך בבית, יכולה לקלקל לך את הבית. ואז בועז אמר, בסדר, אז אני לוקח אותה. ומזה נולד מלך המשיח. אז טוב פחד להתחתן עם מי שצריכה להוליד בעצם את מלך, את דוד המלך ואת מלך המשיח. אז כתוב שזה עוד אחד הסיבות שקוראים את מגילת רות בחג שבועות במתן תורה, שהתורה מגלה, לפני שאדם מתחבר עם התורה, אפשר לראות אותו כשבבניק, פרחח, מסתובב ברחובות. אבל אי אפשר לדעת, ברגע שאדם מתחבר עם התורה, פתאום יכול להתגלות כזה ונהפוך הוא. מי שאתה התביישת להתחתן איתה כדי לא לקלקל את הייחוס של המשפחה, זה הנשמה שצריכה להוליד את מלך המשיח בעולם. זאת אומרת, התורה עושה ונהפוך הוא. כמו ש... וראינו, פעמים רבות ראינו איך הדבר הזה מתקיים. כמו שאצל רחב, כמו שאצל רבי עקיבא, שמצד אחד שונא תלמידי חכמים, לא יודע א' ב', הוא שורש כל התורה שבעל פה. זה ונהפוך הוא, התורה הופכת. זה מה שכתוב בגמרא, אמר רב יוסף, כמה יוסף אבא בשוקה לולא אותו יום. מה הכוונה כמה יוסף היה בשוקה אומר? אם לא אותו יום, רב יוסף שהיה אחד מגדולי המוראים, אמר, רב יוסף אמר, אם לא אותו יום שעם ישראל קיבל את התורה, מי אני הייתי? יוסף בשוק. עוד איזה אחד מהשוק. אבל מכוח מתן תורה, מה התורה עושה? התורה מגלה בעצם את גודל מעלתם של נשמות ישראל. ככל שאדם זוכר יותר להתחבר עם התורה, מתגלה בעצם הגודל של הנשמה של האדם, וכלל גדול מאוד בדבר הזה, שמה שאנחנו רואים לפני שאדם מתחבר, ומי האדם הזה באמת, צריך לדעת, זה ההטייה הכי גדולה. זה ההטייה הכי גדולה. נסביר גם למה זה ההטייה. כי האדם היהודי ודאי, עצם האדם היהודי זה הנשמה האלוקית. על זה אנחנו אומרים בבוקר תודה, אלוקיי נשמה שנתת בי טהורה. אבל כשבשעה שאדם בא לעולם, מתלבש לבוש על הנשמה. עכשיו, מה שאנחנו מכירים זה הלבוש. אנחנו מכירים את הלבוש. עכשיו יכול להיות לבוש של איזה שבבניק, איזה, אי אפשר לדעת בכלל איזה שיגעון יש בלבוש הזה. אז האדם חושב, וגם הסביבה חושבת, זה האדם. הנה מה אנחנו רואים, מכירים אותו כבר 15 שעה, תראה איך הוא מתנהג. זה האדם. ולא יודעים, זה בכלל לא האדם, זה הלבוש של האדם. יכול להיות שברגע אחד יוסר הלבוש מן האדם, תגלה פה בכלל סיפור אחר, עניין אחר לגמרי. זה סוד מאוד גדול הדבר הזה, שהנשמות זה בכלל לא הלבוש. הלבוש זה הסתרה גדולה מאוד מאוד על הנשמות. עכשיו באמת, זה יהיה לכל נשמות ישראל, לעתיד לבוא, זה יהיה לכל נשמות ישראל. זה אחד ההפתעות שיהיה לנו שיבוא משיח צדקנו, וזאת השם, נמשיך, כתוב, עולם כמנהגו נוהג, הגמרא אומרת, עולם כמנהגו נוהג, אין שיעבוד מלכויות, יהיה בית מקדש, יהיה משיח, יהיה מלכות ישראל, אבל העולם יהיה, ואז מה יהיה ההפתעה הכי גדולה? פתאום נגיד, מה, יכול להיות שזה השחד שהכרתי אותו, זה החבר שהכרתי אותו, הפרחח הזה, השבבניק הזה, פתאום תראה שזה נשמה אחרת בכלל, בכלל עניין אחר לגמרי. כי העולם הזה, חז"ל קוראים לזה אלמא דשיקרא, אחד הבחינות של המושג אלמא דשיקרא, שלא יודעים בכלל מי זה הנשמה היהודית. אז אני אספר סיפור שהיה לי לפני בערך 4 שנים, הייתי בשיעור באיזשהו מקום, אחרי השיעור ניגש אליי בחור, לא בחור, יהודי בן 40-45, היה כזה חביב, נראה חביב, לבש מכנסי ג'ינס, חולצת טריקו, ואמר לי, אני רוצה להגיד לך חידוש תורה. אמרתי לו, בשמחה. אז אמר לי, חידוש תורה, באמת היה חידוש מאוד יפה. היה נקודה מאוד יפה, אבל עליה. לאחר השיעור, הרב של הקהילה לקח אותי הביתה, ואז הוא אמר לי, אתה זוכר את היהודי הזה שבא ומאחת את הדבר תורה הזה? אמרתי לו, כן. זאת אומרת, אני רוצה לספר לך סיפור עליו.
אומר, הוא, הבית שלו, בית יהודי, הבית שלו בנוי על העיקרון של טבח בצהל. מה הכוונה? שבוע בבסיס, שבוע בבית. הוא אומר, כל שבוע אשתו מגרשת אותו לשבוע הבית, מהבית, אחרי שבוע היא מתירה לו להיכנס, הוא אומר, כבר 20 שנה זה שבוע פה, שבוע פה. והוא אומר, הרבה פעמים זה קצת, אפילו קצת יותר משבוע. זה באמת, בדיוק זה, בין שבוע לשלושה שבועות הוא בחוץ לבית, אחר כך הוא בא לבין שבוע לעשרה ימים הביתה, זה לא יכולה לסבול אותו יותר, הוא אומר, לא תלך. והוא אמר לי, והשבוע שהוא בבית יותר קשה מהשלושה שבועות שהוא בחוץ. הוא אומר לי, מה הוא עושה? הוא יושב בבתי כנסת, ורק בשבוע שהוא מסתובב, הוא הולך ואומר דברי תורה ומחזק אנשים. באמת ראיתי בן אדם מאוד נעים מההליכות. הוא אומר לי, ואנשים אמרו לו, הרבה פעמים, מה אתה צריך את הצרה הזאת? תתגרש וזהו, תבנה, אתה בחור נחמד, אדם נחמד. תבנה בית, למה זה? לא רוצים אותך, אז תלך. והוא אומר, אני אף פעם, הבחור, סיפר לרב שלו, אומר, תמיד אני מרגיש בלב לא להתגרש. ואני לא יודע למה, אבל אני מרגיש את זה בלב. והלכתי לפי הלב. הבחור מספר לרב שלו, שזה היה כמה חודשים לפני שהוא סיפר לי את זה. לילה אחד הוא חולם חלום. בחלום באה אליו אישה מאוד הדורה, מאוד מכובדת, בצניעות, והיא שואלת אותו בחלום, אתה מכיר אותי? אז הוא אומר לה, לא. אז הוא אומר לו, אני אגיד לך מי אני. אני אשתך מהגלגול הראשון. ואני אגיד לך למה אתה סובל, מה, אתה עובר את מה שאתה עובר בגלגול הזה. אתה היית תלמיד חכם מאוד גדול וראש ישיבה, ומרוב שאהבת ללמוד תורה ושאין לך תלמידים, שכחת ממני. אני הייתי הרבה הרבה חודשים בבית לבד, בעניות מאוד גדולה, ואתה מהדבקות בתורה שלך בכלל לא ראית אותי. והיה לי צער מאוד גדול מהבדידות ומהעניות, ושאתה באת לשמיים, היית צריך לבוא לגלגול הזה כדי לתקן את הצער שהיה לי. ולכן עובר עליך מה שעובר עליך. עכשיו, אמנם חלומות, אנחנו לא יכולים לדעת ב-100% שזה נכון, אבל יש פה סימנים מאוד חזקים, קוראים בגמרא, קוראים לזה סימנים מובהקים. יש פה סימנים מובהקים קצת שזה סיפור אמיתי, הנקודה הזאת. אז אמרתי לרב של הקהילה שסיפר לי את הסיפור, אמרתי לו, תראה מה זה אלמא דשיקרא. מסתובב יהודי, פה זה באחד היישובים באזור המרכז, מסתובב יהודי, מכירים אותו, מסתובב עם ג'ינס, חולצת ריקו, מחזק אחרים, עובד תמיד דברי תורה נעימים, יש לו סבר פנים מאוד נעים, זה מחזק. אחרי שהוא מקבל רשות הביתה, הוא בא לעוד איזה שבוע, 10 ימים של שיטפונות, של מקלחת, אחרי כזה מגרשים אותו, והוא אומר ככה, הוא מבלה כבר 20 שנה. הנשמה הזאת היא, בכלל הוא ראש ישיבה למעלה. למעלה הוא ראש ישיבה, רק פה בעולם הזה הוא צריך לתקן משהו, איזה מלבוש הוא קיבל בעולם הזה. לכן חז"ל אומרים, זה אלמא דשיקרא, הדבר הזה. אמרתי לאותו רב שסיפר לי את הסיפור הזה, אמרתי לו, אתה יודע, אחד הלימודים הכי גדולים, מה זה? כתוב, חז"ל אומרים, אל תהיה בז לכל אדם. כמה צריך להיזהר להסתכל מגבוה או לבוז לבן אדם? כי אין לנו שום מושג מי בעצם עומד מולך. אתה יכול, לפי המלבוש החיצוני, אתה יכול להגיד, מה זה בן אדם, תראה איזה שטות ניקו, איזה שטויות הוא עושה, איך הוא מתנהג, איזה מידות. אתה לא יכול לדעת שום דבר על הבן אדם הזה, ויכול להיות, וזה כמו שכתוב בספר פרי הארץ, הזכרנו את זה הרבה פעמים, שאם אתה תהיה במקום שלו, אתה תעשה ככה פרי הארץ אומר, פי 100 עבירות ממנו. ותהיה פי 100 יותר גרוע ממנו, רק לא נותנים לך את הניסיונות שלו. זה צד אחד. צד שני, אתה בכלל לא יודע למה הוא בא לעולם. היהודי הזה, מי יודע עד איכן הוא מגיע. לצערנו הרב, בשבוע היינו במקום ש... ניחום אבלים. נפטר באסון נורא ילד בן 3. אז ניחמנו שם, אז בין היתר, סיפרתי להם סיפור שמובא מזמן רבנו אריה הקדוש, סיפור נורא מאוד. היה בצפת, בזמן רבנו אריה הקדוש, היה יהודי שהיו לו 6 ילדים, בגיל 45 הוא נפטר. אשתו הייתה מאוד מאוד בצער, כמובן, באופן טבעי. ויום אחד... הוא היה? 45. ויום אחד, והיה לה אחד הבנים, הילדים שלה מאוד דאגו לה, אבל
הגמרא אומרת, קשה לנחם אישה שבעלה נפטר ובעל שאשתו נפטרה. אבל על כל פנים, יום אחד הבן שלה בא אליה בליל שבת והוא ראה שהיא מאוד בצער, הוא אמר לה, אמא תתחזקי באמונה, את יודעת שהכל לטובה, הוא חיזק אותה מאוד. אמרו לו, נכון, אני יודעת, אבל היום זה יום השנה לפטירת אבא, אז מאוד קשה לי. למחרת הוא בא אליה בבוקר, אז היא אמרה לו, אני רוצה לספר לך מה היה היום בלילה. ככה היא סיפרה לו. אמר לו, היום בלילה אתה ראית איך הייתי, והיה לי קשה מאוד להתגבר על הצער. אני נרדמת, אני חולמת חלום, אני הולכת במקום בגן מאוד מאוד יפה, מאוד נעים ללכת שמה, אני הולכת שמה, נמטלת, ופתאום אני רואה איזה כמו אצטדיון אבל פתוח, והמון המון המון אנשים שמה. התקרבתי לראות ואני רואה שבעצם יש פה שיעור תורה, יש שם אלפים של אנשים, ואני רואה מישהו מוסד להם שיעור תורה. אז עניין אותי מאוד, המראה הזה עניין אותי, התקרבתי, אומרת לבן, אומרת, פתאום אני רואה שזה אבא, הוא מוסד שיעור תורה לאלפים של אנשים. אז ראיתי את זה, חיכיתי שהוא יגמור את השיעור, אולי הוא יבוא אליי, אולי יש לי זכות לדבר איתו. באמת כך היה, האבא בא אליה, הוא אמר לה, את רואה שאין לך שום סיבה להצטער? אומר לה, את יודעת למה אני נפטר, את יודעת למה נפטרתי? הוא אמר לה, אני באתי לעולם לתקן רק דבר אחד, באתי לתקן, אני כבר הייתי, את רואה, זו הישיבה שלי, והייתי ראש ישיבה עוד לפני שבאתי לגלגול איתך. אבל היה חסר לי מצווה של פרו ורבו, באתי לקיים את המצווה של פרו ורבו, הולדתי את הילדים, אז בגיל 45, למה נפטרתי? פשוט, התלמידים, היה חסר להם השיעורי תורה, הייתי חייב לעלות למעלה כדי להמשיך את השיעורי תורה. זאת אומרת, אין לך מה להצטער. אז היא שאלה אותו, היא אמרה לו, הרי, היא אמרה לו, אבל אתה מעולם לא למדת, כלומר, אתה עבדת על הפרנסה כל יום, היית במנחה ערבית, שיעור בעין יעקב, הלכות, אבל אף פעם לא למדת תורה. אמר לה, אני לא באתי לגלגול הזה לתקן את הלימוד התורה, באתי לתקן מצוות פרו ורבו. ברגע שתיקנתי את זה, זהו, חזרתי. לכן, הייתי צריך לעבוד, כי זה חלק במצוות פרו ורבו, לדאוג לפרנסה של הילדים. לכן לא עסקתי דווקא בעניין הזה של לימוד התורה. על כל פנים אנחנו רואים כמה העולם הזה זה אלמה, אם מסתכלים עליו, בפשט זה אלמה דשיקרא. לכן צריך, רק שאדם זוכר להתקרב לצדיק האמת, ותפילות, והתבודדות, ובאמת אדם רוצה את האמת, צריך לדעת משמיים מוליכים אותו בדרך האמת. אם נשאל מהי דרך האמת, איך נדע? שאדם יסתכל מה קורה איתו, ויגיד, זה דרך האמת. בדיוק מה שקורה איתי זה דרך האמת. כי אנחנו לא יודעים מה אנחנו צריכים לעשות. המאורעות החיים שלנו, הם מגלים לנו בעצם את דרך האמת. אז זה עוד עניין, עוד סיבה למה קוראים את מגילת רות בעניין של מתן תורה. דבר נוסף, ברוך אתה אדוננו מלך העולם שהכל נהיה בו. יש פירוש של רבנו הארי על מגילת רות, וזה פירוש מאוד מיוחד וקצת יוצא דופן, שזה אחד הכתבים היחידים שיש לנו מרבנו הארי בעצמו. כי ידוע שהוא לא היה כותב, אלא הוא היה אומר דברי תורה, ורבנו חיים ויטל, גדול התלמידים שלו, היה כותב את זה. במגילת רות יש פירוש של רבנו הארי בעצמו, ורבנו הארי כותב בהתחלה, הוא אומר שכל סודות הבריאה, מבריאת העולם עד הגאולה ואחר כך, הן בכלליות עם ישראל, בכלליות הדורות, ובאופן פרטי על כל אחד ואחד, הכל נמצא בתוך מגילת רות. זה עוד סיבה שקוראים את מגילת רות, שזה אחד מהכתבי הקודש, שכל סודות הבריאה יש כמו שיש את זה בתורה. זה עוד סיבה למה קוראים את מגילת רות בחג שבועות. עכשיו נתחיל קצת להתבונן בכמה נקודות, כמה שנספיק, שיש במגילה. הזכרנו קודם את העניין של רות ואורפה. רות ואורפה הם, כמו שאמרנו, הם היו אחיות תאומות, ועד גיל 40 אנחנו... הם היו תאומות, כן. ואנחנו רואים שעד גיל 40, רות ואורפה, כל החיים שלהם הם ביחד. זאת אומרת, הם לעולם לא נפרדות, רות ואורפה. ועד כמה הם ביחד, שאפילו הם מתחתנות עם שני אחים.
ויש שאלה אם הם עברו תהליך גיור או לא. בפשטות הם, איזשהו תהליך גיור הם פשטות עברו, כי מחלון וחיליון לא היו מתחתנים איתם כגויות. אז יש פה איזשהו תהליך מסוים שהם עברו, יש כזה מושג, גר תושב, שפחה כנענית, אנחנו לא יודעים בדיוק, אבל הם עברו איזשהו תהליך כלשהו, וכשהבעלים נפטרים, אנחנו רואים שעדיין הם נשארות ביחד עם נעמי. עד הכניסה לארץ ישראל, שהם היו בנות 40, כתוב בחז"ל, זאת אומרת שבעצם רות ועורפה מעולם לא נפרדו, כל ימי חייהם, והם בנות מלך מואב. כאשר הם נפרדו בכניסה לארץ ישראל, כשהם נפרדו, ורות דווקא בה, רות הולכת עם נעמי, ואילו עורפה, ותישק עורפה לנעמי, ותיפרד מעליה, היא חזרה הביתה. כתוב בזוהר הקדוש ובגמרא במסכת סוטה, כתוב מי זאת עורפה, אמא דקליפה. מי זאת רות, אמא דמלכות משיח. זה פה קורה דבר מאוד מאוד לא מפתיע ולא כל כך מובן. מתברר ברגע הפירוד, מתברר שבעצם רות ועורפה זה שתי בחינות מאוד מאוד קיצוניות. עד עכשיו לא רואים את זה, הם זהות לגמרי. כל מהלך החיים שלהם הוא למעשה מהלך חיים מאוד מאוד זהה. פה בכניסה לארץ ישראל בעצם הן נפרדות לשתי מציאויות שונות לגמרי, רות ועורפה. והגמרא אומרת שרות זכתה לאריכות ימים וראתה את שלמה המלך יושב על כיסא מלכותו ובונה את בית המקדש. רות נפטרה, יש דעה שהיא נפטרה, היא הייתה בת 400 שהיא נפטרה, למרות שעד שלמה זה לא צריך להיות כל כך הרבה שנים, זה פחות שנים, אבל יש אומרים שהייתה, ועל כל פנים היה לה אריכות ימים מאוד גדולה לרות. באותו לילה שעורפה עזבה את נעמי, כתוב שהיא חזרה לכל התאוות והעבודה זרה והתומעות של העולם. הגמרא במסכת סוטה אומרת כמה לשונות מאוד חריפים לגבי העניין של עורפה. ולא רק זה, באותו לילה שהיא עזבה, היא הייתה כבר עם כמה וכמה, גם לא יודעים מי זה אבא, וגם עם כלב, נכון? והתעברה. התעברה באותו לילה, ממי התעברה? מגוליית. גוליית זה, העיבור שלו, גוליית היה באותו לילה. וגוליית זה שורש הקליפה, ורות עם הזמן, בעצם הולידה את דוד המלך, לא ישירות, את עובד ישי ואת דוד המלך. דרך אגב, שואלים מה היה השם של רות שהייתה גויה, לפני שהתגיירה, מה היה השם שלה? אז יש בזה שתי דעות, אחת הדעות זה שהשם שלה זה גלית, ועורפה קרא לבן שלה גוליית על שם אחותה, כי היא כל כך אהבה אותה, שם אותה. זאת עורפה עוברת להיות האמא דערב רב, אמא דקליפה, רות מתגלית בעצם שזה אמו של משיח. לכאורה, יש פה משהו שהוא לא, משהו קצת לא טבעי. הרי אם 40 שנה הן כל כך זהות, החינוך, הכל, כל החיים זה אותו מהלך, איך ברגע הפירוד מתגלה קיצוניות כל כך גדולה? כתוב בספרים הקדושים שיש פה רמז למהלך מאוד מאוד עמוק בנקודה הזאת. מתי הם נפרדו, רות ועורפה? בכניסה לארץ ישראל. הכניסה לארץ ישראל, כמו שחול מרמז על מקום של התומה, של עבודה זרה, וארץ ישראל זה מקום הקדושה, בעצם במעבר בין התומה לקדושה, שם נעשה הבירור הזה. לכן כתוב בספרים שכל פעם שעם ישראל צריך לעלות למדרגה ולעולם, למציאות רוחנית חדשה, מתעורר מחדש הבירור שנקרא הבירור של רות ועורפה, ואז נעשה קיצוניות מאוד גדולה. זאת אומרת, עד זמן הגאולה או עד זמן של כניסה למדרגה רוחנית חדשה, אדם יכול לחיות בעולם הזה שחציו חייב, חציו זכאי. זאת אומרת, הטוב והרע נמצאים ביחד, ואפשר לחיות ככה, אפשר להתקיים ככה, אפשר להתקדם, אפשר לחזור בתשובה, אפשר להתחזק, אבל לא מעוררים משמיים מהלך שאדם יצטרך לברר את החלק הרע שבתוכו. אבל לפני, ברגע שמתעורר את רצון של גאולה, זה מרמז העניין של הכניסה לארץ ישראל, משמיים מעוררים הנהגה חדשה. ומהי ההנהגה הזאת? כל מה שיש בתוך האדם מתעורר בעוצמות מאוד גדולות, לטוב ולמוטב.
פה עכשיו, אי אפשר עכשיו לחסות את זה במהלך חיים שגרתי, מתון, פרווה, חציו, קצת מזה, קצת מזה. ברגע שמתעורר עניין הגאולה, מתעורר כל הכוחות בעם ישראל בכלליות, ואין בכל אדם ואדם באופן פרטי, כל הכוחות הטובים שיש בו, שזה נקרא רות, שזה נקודת משיח שיש בכל אדם, כי בכל אדם יש נקודת משיח, זה נקרא היחידה שבנפש, זה הנקודה האלוקית שבאדם, מתעוררת הנקודה האלוקית שבאדם, אבל כנגד זה גם מתעוררת בכל העוצמה השורש הקליפה. ואז עוברים מצבים מאוד מאוד קיצוניים כשזה קורה הדבר הזה, ואפשר לראות את הקצנה הזאת אין בכלל עם ישראל ואין כל אחד באופן פרטי שיתמונן בתוכו. לכן אנחנו, בדור שלנו, כולנו מקווים שאנחנו ממש לפני הגאולה, יש הרבה סימנים, אומנם אנחנו לא יודעים בדיוק מתי ואיך, אבל בפשטות אנחנו נמצאים פה באיזשהו מהלך, יכול להיות גם מתקדם מאוד, אנחנו מקווים של דרך קירוב הגאולה. ואז אנחנו רואים גם בכלל עם ישראל הקצנה מאוד מאוד גדולה שהיא לא הייתה בעבר. לפני שנים זה לא היה כזאת הקצנה גדולה. אני זוכר לפני 30-40 שנה אצל החילונים, מושג של מה שהיום זה דגל התרבות העולמית בכלל ובפרט בישראל, כל העניין של הגאווה, זה היה דבר שכל אחד היה מסתכל על זה בצורה מאוד ביקורתית, דוחה. בתוך 30 שנה הפכו בעצם דבר שהיה דחוי אצל חילונים, אנשים חילונים פשוטים, זה היה דבר דחוי אצלהם, דבר מוזר אצלהם. אנחנו לא שמים לב לתוך התהליך שאנחנו נמצאים פה, פתאום הפך להיות הדגל התרבות הישראלית. היום אין לך דבר, אין דבר יותר חמור מאשר לדבר חס ושלום נגד העניין של הגאווה. עכשיו יש חודש הגאווה, לא הספיק יום אחד. חודש, כן. מכל המרבה לתלות דגלים ולדבר על זה ולשבח את זה ולהתקשר ולהתחבר עם הדבר הזה. גוי ואבוי למי שמדבר נגד. היום זה העבירה הכי חמורה. זה עבירה, אין עבירה יותר חמורה מזה. זה לרמוס את התרבות. זה לא נגד זה. אנחנו רואים, זה פשטות. אני יכול לקבל שצריך להתפלל על מי שנמצא במצב הזה. מסכנות גדולה. אבל להפוך את זה לדגל התרבות, מה זה בעצם? מה המשמעות של הדברים? מרד. זה מרד בהנהגת השם. למה זה מרד בהנהגת השם? כי השם ברא את העולם, זכר ונקבה ברעם, כל ההולדה, כל התולדות, כל המשך הבריאה זה בדרך הזאת. ודאי שזה הדרך המתוקנת בעולם. אבל זה כמו... הרי אני חושב שזה לא מגאווה. לא סתם גורם כמו זה מצד הגאווה. יש בכל זה סוג של גאווה, זה בטוח. זה נכון, זה נכון. כן, כן, לא, ודאי זה נכון. רק לא, לא, זה... רק רצינו לתת את זה כדוגמה, רצינו לתת את זה כדוגמה להקצנה המאוד גדולה של רות ואורפה. אין ממוצע. ובאמת, אנחנו רואים, השבוע אני ראיתי מעט מאוד מזה, יותר נכון, סיפרו לי מעט מאוד מזה, היה איזה נאום של אחד השרים, תעמולה נאצית לכל דבר. אין בינו לבין שר נאצי בשנתיים לפני מלחמת העולם השנייה, לפני תחילת השואה, ולא כלום. איך שהוא דיבר, מה שהוא אמר, אין, לא משנה, לא זה, לא, לא נקודה כרגע, אפשר אחר כך, לא, זה לא עניין שווה, זה. אלא, אתם, הקצנה, הקיצוניות הזאת, מה זה באמת, חשוב לנו שנבין מה קורה במציאות, עם מה אנחנו מתמודדים. זה הבירור שנקרא רות ואורפה. מצד שני, אנחנו רואים גם שאורו של משיח, שזה בחינת רות, הנשמה האלוקית, גם היא מתעוררת בעולם. על ידי, ברוך השם, התחזקות של תשובה עצומה ונפלאה, היא גם לא טבעית. כמו שזה לא טבעי, גם זה לא טבעי. למה זה קורה? זה לא קורה בגלל שמישהו מחליט שזה יקרה. זה קורה כי יורד הנהגה כזאת לעולם. יורדת הנהגה, ולא נותנים לאדם עכשיו להסתיר בתוכו קצת,
קצת רות, קצת אורפה, איזה, בוא נעביר פה 120 שנה במתינות. קצת נהיה רות, קצת נהיה אורפה, כמובן, אורו, אורה של רות, אורה של אורפה בתוכנו. לא, זה אי אפשר. כשמתקרב זמן הגאולה, זה חייב ללכת הקצנה מאוד גדולה. לכן גם אנחנו יכולים לזהות בתוכנו את רות ואורפה. זה עכשיו דיברנו, עד עכשיו דיברנו בחוץ. אבל גם בתוכנו, אדם יכול לראות שלפעמים אדם מאיר בו, בוער בו, הכיסופים, הרצונות, זה הוא משיח, או שהוא העוזר של המשיח, או שהוא עוזר לרבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון למעלה והוא למטה, עוזרים להביא את המשיח לעולם. אבל בן אדם, יש לו את הכיסופים הכי גדולים בעולם. הוא לא מוותר על, על, על כל המדרגות, ותוך כדי דיבור, ותוך שעה, הוא כבר מתכנן את הנסיעה לתאילנד. גם כן, הוא אומר, מצד מצוות חסד, הוא קיבל מוכין כבר, הוא קיבל מוכין, עכשיו הוא לא נוסע סתם לתאילנד, הוא נוסע לקיים מצוות קירוב הגויים, ובינתיים צריך לרדת אליהם, למצבת שלהם, אז הוא ידריך אותם בתאוות וכן הלאה, הוא הולך להיות אדמור בתאילנד. בן אדם, מה זה התנודות האלה? תנודות כל כך קיצוניות, שכל אחד לפי שורש נשמתו שצריך לברר, זה עובר בתוכו. מה זה? זה רות ואורפה שבתוכנו. זה הנקודה של רות ואורפה שבתוכנו. כשרות מאירה בתוכנו, מתעוררת מהשינה, האדם לא מוכן להיות פחות מרבי שמעון בר יוחאי. וזה מפה מתחילים, אחר כך משה רבנו, אחר כך משיח, צדקנו וכן הלאה. לא, לא, אדם לא רוצה, וזה בא מנקודה אמיתית ואלוקית שבתוכנו, שאנחנו רואים שהיא מהירה בתוכנו מאוד. אבל כשאורפה מתעוררת, אז כל התאומה של העולם מתעוררת. אין ממוצע, זה הולך בצורה מאוד מאוד קיצונית. עכשיו, מאוד חשוב לדעת שזה לא אנחנו, זה הנהגה שהשם מוריד לעולם. עלינו מוטל לדעת איך אנחנו מבררים, איך מתמודדים עם המציאות הזאת. ואנחנו לא יכולים למנוע את זה, כי זה חייב להיות, זה כתוב בספרים, הרבה ספרים קדושים, שזה חייב להיות. אז זה חז"ל אמרו שיבוא משיח ולא נהיה. ייתי ולא אחמינה, על הנקודה הזאת שהם פחדו מגודל הבירורים שיהיה ברות ואורפה בתוך, בתוך, בתוך הנשמות. הנקודה, נקודה מאוד חשובה בזה, נקודה מאוד חשובה בזה, לדעת שקודם כל הבירור הוא, זה נקרא נקודת היחידה שבנפש. זה הנקודה הפנימית ביותר בעצם האדם. והנקודה של היחידה שבנפש, כשהטוב שלה מתעורר, הוא מתעורר בעוצמה הכי גדולה. אבל על כל דבר, זה לעומת זה עשה אלוקים, אז על כל נקודה של הקדושה שורה, כנגד זה קליפה שאנחנו צריכים לברר אותה, ואנחנו צריכים לברר את היחידה שבקדושה מהיחידה שבקליפה. וביחידה יש בחינה שעיקר מה שאדם יכול לעשות בבירור היחידה, זה רק לגלות את הרצון. זה לגלות את הרצון ולהתחזק ולהאמין שגילוי הרצון הוא עצמו התיקון. כי בנקודה, אין לנו עבודה בנקודת היחידה במחשבה, דיבור ומעשה, רק בנקודה של גילוי הרצון. לכן רבנו כל כך הרבה, הוא ידע לאן, איזה בירור הדורות שלנו הולכים לעבור. לכן רבנו גילה לנו בעצם את העצה בבירור היחידה. שזה רות, זה הפנימיות של רות ואורפה, זה הנקודה הזאת. ולכן, אם עובר ניסיונות, קשיים, התמודדויות, טלטלות, וזה עובר, זה עובר, וזה לא רק שזה עובר, זה הולך ומתעצם. כמו שהעניין של הגאולה הולך ומתעצם, כתוב בזוהר הקדוש, הנשמות יורדות לבירורים יותר ויותר עמוקים, ומשמיים מורידים את הנשמות, ואז במצבים האלה, בזמנים האלה, האדם צריך לדעת פה רק העניין של גילוי הרצון. יכול להיות שעוד שעתיים יהיה לך מוכין, תלמד תורה בעזרת השם, תתפלל, תתבודד, תעשה מצוות, אבל בזמנים, במצבים שמתעורר עומק הבירור של רות ואורפה, שמה צריך ללמוד הנקודה של הרצון. השבוע דיברתי עם מישהו שהיה צריך חיזוק, והוא כבר לא האמין ברצון שלו, הוא כבר לא האמין בעצמו. אז אמרתי לו, תראה, בוא, עכשיו אני ירד, אמרתי לו, יורד, בא אליך אליהו הנביא, או מלאך, תלוי מה שבשמיים החליטו את מי לשלוח אליך, והוא מציע לך עסקה, אומרים, יש לך איזה זכות, אתה צריך לבחור אחד משתי דברים.
יש לך שתי מתנות תכנות לתת לך בשמיים, אבל אתה צריך לבחור מתנה אחת מתוך השתיים. אז הוא אמר לי, מה המתנה? אמרתי לו, מצד אחד יש פה מיליארד דולר. וזה מיליארד דולר שיצאו ממכבש הדפוס, וזה דווקא מינה, זה חשוב. למה? כי יד לא נגע בהם. אז הגוונים העילאים שהם מהירים במיליארד דולר, הם גוונים עילאים מאוד, כי עדיין לא, אין עליהם שום תומה לא נגע במיליארד דולר. מצד שני, נותנים לך את המדרגה של רבי שמעון אחרי 13 שנה במערה, אבל לא לכל המדרגה, 1 חלקי 1,000 נותנים לך. נותנים לך 1 חלקי 100 אם אתה רוצה. אולי יתנו לך 1 חלקי 100 מלהיות רבי שמעון בר יוחאי שהיה במערה. אתה יודע, סודות התורה וזה. מה אתה רוצה? מיליארד דולר או להיות 1 חלקי 100 מרבי שמעון בר יוחאי? אז הסתכל עליי, כאילו, נפלתי על הראש שלי שאלות הכל שלה. ותן לי 1 חלקי 100 מרבי שמעון. מי צריך את המיליארד דולר? אני לא רוצה את זה בכלל. אני מתבלבל מהעניין של כסף, כי אני לא 1 חלקי 100 מרבי שמעון. אז עוד מעניין אותי הדבר הזה. אבל תן לי את 1 חלקי 100. אמרתי לו, זה נקרא בירור של רות ואורפה. זה אחד הבירורים העמוקים של רות ואורפה. זה הנקודה הזאת של לברר שבאמת בעומק הנשמה שלנו, אנחנו לא רוצים את הדמיונות של העולם הזה, אנחנו לא רוצים את השטויות של העולם הזה, ומכריחים אותנו בכפייה דתית לחזור לזה. פתאום, האדם אומר, זהו, אני מעכשיו, אני מקשר את עצמי עם רבי שמעון, עם רבנו ארי, עם הבעל שם טוב, החמישה יחידי דורות, משה רבנו, עם רבנו, והם כבר בעולמות עליונים, צריך מישהו שיהיה למטה, אני אהיה כנגד החמישה למעלה, והוא מבין, שהוא הולך עם זה עד הסוף. שעה אחרי זה, פתאום, הוא רצה את זה, הרי הוא מגלה את כל הרצונות שלו. שעה אחרי זה, בגלל שיש הפקה, יש טכנולוגיה חדשה, פתאום עובר לו סרט בתוך המוח. סרט שלא כדאי לתאר מה, את הסרט הזה. ואנחנו לא מבינים מה זה הטלטלות האלה. אז פה צריך לדעת לא ליפול בדעתנו ולא להתפעל מזה, וכל הזמן לחזור ולהגיד לקדוש ברוך הוא, בוא אתה יודע מה, בוא תנסה אותי, שלח את אליהו נביא שישים לי מיליון דולר וייתן לי 1 חלקי 100 מהמדרגה של רבי שמעון בר יוחאי. אבל אין לנו אפילו חלקיק שנייה של שאלה בכלל, מי צריך את השטות הזאת של המיליארד דולר? תן לי להיות רבי שמעון בר יוחאי, אני לחלק את זה לכל העולם, את המיליארד דולר. הנקודה הזאת של גילוי הרצון זה נקודה מאוד מאוד מהותית בבירור של רות ואורפה. יש בזה נקודה מאוד מהותית. נקודה נוספת זה שאדם, כל אחד לפי המהלך הפרטי שלו עובר בעולם הזה כישלונות וביזיונות. לפעמים זה בני אדם מבזים אותו, לפעמים זה משמיים מבזים אותו בזה שהוא לא מצליח, או עובר עליו איזה טלטול. אבל אנחנו גם רואים שזה קורה הרבה מאוד, שאדם עובר טלטולים, כביכול משדרים לו מתוך העולם הזה ביזיון, ולפעמים גם מצמצמים אותו מאוד. ואז אנחנו שואלים עם שאלה, לפעמים יש ימים שהגבירו את הווליום, זה באופן כזה שאדם כבר, זהו, אומר, די, אני כבר לא יכול, מה, בסדר, קיבלתי. עיקר התשובה, ישמע בזלוידו ואשתו, קיבלתי את זה, למדתי תורה ואהב, עשיתי התבודויות, הייתי באומן, הכל טוב ויפה, אבל יש גבול. לא, אני לא, רבי נחמן לא אמר שגם במקרה הזה צריך לשתוק. מה הנקודה? באמת, למה קורה כל זה? מה הסיבה של ההנהגה הזאת? שלכן רבינו אמר גם את התורה ואהב. הסיבה היא שבעומק הלב, אם מצד השור שלנו באדם הראשון, מהגלגולים, מהגלגול הזה, לא משנה איך זה קרה. אנחנו מקושרים עם העולם הזה באהבה מאוד גדולה. יש לנו סיפור אהבה עם העולם הזה מאוד מאוד גדול. אם זה כבוד, אם זה תאוות, אם זה הצלחות, אם זה ממון, אם זה אכילה. שכל, אם אנחנו מזהים בתוכנו, אדם יראה שבעצם הוא, כל בוקר הנשמה שלו אומרת, הרי אני מקשר את עצמי עם כל העולם הזה, עם כל התאוות של העולם הזה, עם כל הממון של העולם הזה. אני רוצה לשבר צועקת, תכבדו אותי, תדעו לכם מי אני, וכן הלאה. זה התקשרות עם מאוד מאוד עוצמתית עם העולם הזה. זה אחד המאפיינים של המציאות של הדור שלנו. וברגע שאנחנו מתקרבים לצדיק האמת, מתחילים להתפלל, להתבודד, להתחזק, ודאי שנעשה נסירה.
מה זה נסירה? אנחנו מנסרים את החיבור הזה. זה כמו ששתי דברים דבוקים, מתחילים לנסר. אבל ודאי שזה עניין גדול מאוד מה שאנחנו עושים. ודאי שאין ספק שזה מעלה מאוד מאוד גדולה, עצם ההתעוררות וההשתדלות שלנו. אבל יש בחינה שאדם לא יכול לברר בכוחות עצמו. כמה שהוא יתחזק וכמה שהוא יתפלל ויתבודד, יש בחינה שאת הדמיונות, את החיבור הזה, אדם לא יכול לברר לבד בכוחות עצמו. ואז משמיים רואים שאדם רוצה באמת להגיע לנקודת האמת, לאמת. ובדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, וגם כתוב מזכים לאדם שלא בפניו. מה זאת אומרת? זכות, לתת זכות לאדם, גם אם הוא לא יודע, מותר לתת לו מתנה. מותר לו לתת לו איזה מתנה, גם אם הוא לא... אם יודעים זה לטובתו, מותר לו לתת את זה. זה עניינים הלכתיים, מזכים לאדם שלא בפניו. גם כל הביזיונות, זה נקרא מזכים... תסביר את המזכים בן אדם שלא בפניו, מה אתה אומר השם? כאשר פעולה מסוימת, זו שאלה בהלכה, כאשר פעולה מסוימת, אנחנו יודעים שהיא לטובה ולזכות בן אדם, והוא לא פה. הוא לא פה לשאול אותו, אם לעשות את זה וזה, אבל אנחנו יודעים שזה זכות לו, וזה לטובתו. אז מותר לנו לעשות את הפעולה הזאת, כי בסופו של דבר זה לטובתו של האדם. זה נקרא מזכים לאדם שלא בפניו. אז צריך לדעת שכשהחליטו על הביזיונות זה היה שלא בפנינו, כי לא היינו שם, זה למעלה היה, לא היינו שם. וכל הביזיונות צריך לדעת זה מדין מזכים לאדם שלא בפניו. כל הצמצומים זה מהעיקרון הזה, למה? כי זה לטובתנו הנצחית. זה הטובה הכי גדולה. ומה נעשה בזה? זה מנסר אותנו מהדמיונות של העולם הזה. לכן, מכיוון שעכשיו מנסרים את עורפה מרות, מפרידים את עורפה מרות, לכן יש הרבה מאוד נסירות, הרבה מאוד ביזיונות וצמצומים כדי לפעול בעצם את הנקודה של הניתוק, לנתק אותנו מהמציאות של ההתקשרות וההתחברות שלנו עם העולם הזה. מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה כמו שרבנו אומר בתורה ואב, עיקר התשובה שמה ביזיונות דוב ואשתו. וזה לא, אנחנו אומרים את זה, לא הכוונה שמרגע זה ואילך אנחנו לא נעלה לשום ביזיון, נקבל את כל הצמצומים באהבה, בשתיקה, ודאי שלא, הלוואי שזה היה ככה. אם אתם מכירים מישהו שהוא עבר 50% מהדרך לשם, צריך לגלות אותו לעולם ולתת לו פדיונות. מי ש... שמירת אוזניים, כמו שמירת עיניים, שמירת אוזניים. נכון. ואז זה באמת תיקון האוזניים, באמת זה תיקון השמיעה. אבל צריך לדעת, מה חשוב מאוד לחדד מה אנחנו מרוויחים מכל פעם שאנחנו זוכים לשתוק. אין לשער מה אנחנו מרוויחים. ולא רק זה, אם התאמצנו ולא הצלחנו, גם אנחנו מרוויחים רווח עצום. העיקר זה ההשתדלות והרצון והמאמץ. כי למעשה בכל שתיקה מנסרים את כל הרע שלנו, את כל עורפה מנסרים מתוכנו. יש ספר של אחד מגדולי הצדיקים, רבי משה דוד ואלי, היה תלמיד חבר של הרמח"ל. אז הוא כותב שם דבר נורא, הוא אומר, הוא מביא גם ראיות ממקורות, מפסוקים. הוא אומר, אדם שבעקבות דמשיחא יזכה לקבל על עצמו את דרך השתיקה על כל מה שעובר עליו, הוא אומר בלשון הזאת, ככה הוא אומר, אין לו מקטרג ובעל דין, לא למטה ולא למעלה, ואי אפשר לתבוע אותו בשום בית דין. ואדם שיקבל את הכל באהבה. זה למעשה, מפה זה יוצא מהות של תיקון מאוד מאוד גדול של הדורות שלנו. זה הכל זה, כשדומה כזה. מה? כשדומה רמיים יש רם קדיש, אפילו דבר 50 קומה דרך, הצל הדבר דבר, זה דבר. אין דבר כזה בשלמות, אז מה למה דברים התקדם? לא, אז ככה. קודם אמרנו זה קצת בהקצנה. אפשר להגיע למצב של שתיקה שלמה. אפשר להגיע לזה. זה אפשרי. קודם אמרתי, איפה שאנחנו חוזים, אז 50% זה מעלה מאוד גדולה. אבל אפשר להגיע לשלמות. ויתר על כן, מכיוון שהעיקר כלפי שמיה, בעבודה שלנו זה העיקר ההשתדלות והרצון והתפילה. אז ברגע שאנחנו הולכים במהלך הזה, כבר אנחנו נכנסים תחת המקום הזה שנקרא השתיקה השלמה. פעם סיפרנו ש...
רבי יהודה פתיה, היה לו, הוא דיבר עם הזיקים, ידוע שהיה לו, והם אמרו, הוא שאל אותם, איך אתם יודעים למי להזיק? אתם קוראים זה? אז הם אמרו שיש על המצח של האדם סימני העבירות שלו, ולהם אומרים, לפי, אומרים להם, עבירות מסוימים אתם צריכים לפגוע, יש שם איזה מהלך מסוים, ועבירות מסוימים אתם צריכים לפגוע, ויש לזה, ואנחנו רואים לפי הסימנים. אז הוא אמר להם, ואם אדם חוזר בתשובה, אז זה נמחק ממנו? אז הוא אמר, לא, הם אמרו לו, זה לוקח זמן עד שזה נמחק ממנו, הסימנים. אז הוא שאל אותם, אז אתם תפגעו בו? אז הם אמרו, לא, אנחנו לא נפגע בו. אמר, אבל יש לו את הסימנים. אז הם אמרו לו, שאדם, שהוא חוזר בתשובה, אפילו שעדיין יש עליו את הסימנים, ולאט לאט עם התשובה זה לאט לאט נמחק. אבל עדיין יש לו את הסימנים. אז הוא אומר, כל עוד הוא חוזר בתשובה, ככה הם אמרו לו, הולכת לפניו בת קול שאומרת, יזהרו בפלוני שהוא חוזר בתשובה. ואז אין לנו רשות, ככה אמרו לו, אז אין לנו רשות להתקרב אליו. זאת אומרת שברגע שאדם מתחיל ללכת בדרך התשובה, הוא כבר נכנס למקום הזה. אין לך נמי, הוא צריך לעבוד, הוא צריך לעשות תשובה, הוא צריך לתקן, זה לוקח זמן. אבל כל עוד הוא לא עוזב בדרך התשובה, הוא כבר נקרא תחת המקום הזה של לאן שהוא יגיע. זה יסוד מאוד גדול. ובפרט שרבנו אמר, את זה השם יתברך לא יעשה לי, שיקח אחד מהאנשי לפני שהוא יגיע לשלמות שלו. זאת אומרת, אף על פי שבן אדם עדיין לא בשלמות, כל עוד הוא בתשובה והוא הולך בכיוון ומשתדל, עושה את מה שביכולתו, הוא כבר נקרא, כלפי שמעיה הוא נקרא במדרגת השלמות. בדרך אגב זה גם מסביר, הלכה בגמרא, הלכה הידועה, שהגמרא במסכת קידושין, וזה נפסק להלכה, ברמב״ם, בשולחן ערוך, קידושין אומר לאישה, היא נשאי לי, הרי אני מקדש אותך על מנת שאני צדיק גמור. הכוונה, הרי את מקודשת לי רק בתנאי שאני צדיק גמור. זה הכוונה. מה אומרת הגמרא? אפילו רשע גמור, ספק מקודשת. ספק מקודשת? למה היא ספק מקודשת? זה מישהו שידוע עליו שהוא רשע. ידוע, בעל עבירות רשע. הוא אומר, את מקודשת לי רק אם אני צדיק גמור. הגמרא אומרת ספק מקודשת. למה שתהיה ספק מקודשת? שמא ערער תשובה בליבו. עכשיו זה באמת, אם נתבנה בהלכה הזאת, זה, בפשט זה לא, מאוד לא מובן. ערער תשובה בליבו, מה הוא צדיק גמור בגלל שהוא ערער תשובה בליבו? ומדובר פה על רשע גמור. וגם אומרים, לא שאנחנו ראינו ממנו איזה סימנים, רק שמא ערער תשובה בליבו. הנקודה היא שברגע שיכול להיות מחשבה אחת אמיתית אצל האדם של תשובה, כל עוד הוא לא עוזב אותה, הוא נקרא, בשמיים הוא נקרא צדיק גמור. ובאמת, אם הוא ירר תשובה, אם הוא ירר תשובה, אז היא מקודשת. מה שהיא ספק מקודשת, כך הוא לא יודע אם הוא ירר. אבל אם הוא ירר, הוא באמת נקרא צדיק גמור. אז הנקודה הזאת, זה הקבלה של העול תשובה, בנקודה הפרטית של השתיקה, עצם העובדה שאדם רוצה ללכת בדרך הזאת, ומשתדל, ומתפלל על זה, אז צריך לדעת, הוא נקרא כבר שותק בשמיים. רק תמשיך, רק אל תעזוב את הנקודה הזאת, את הנקודה הזאת. אבל הרב לפה זה מישהו שזורק מילה, אבל בתוך הלב אתה מפעיל, אז זה נקרא שאתה עומד בביזיון? כן. אתה עומד, כמו שאתה אומר, 13 שיטות חיסול, אז זה נקרא, אתה יודע, אתה מתעצבן בתוך אחד. כמו כולם, אתה לא יחיד בזה. כן, כן. כולנו, זה עובר עלינו. מישהו סיפר לשבוע, יהודי מאוד מאוד צדיק, אומר לי, מישהו פגע בו. אומר, הלכתי לצעוק לשם, ואני רוצה לצעוק לשם שהיא ישועה וזה, ואני רואה שמתערבבים, במחשבות מתערבבים לי, ממש להגיד לקדוש ברוך הוא איך לחסל אותו. יש מציאות כאלה. יש מציאות כאלה. בדור האחרון בכל רגע יש את זה, אני שומע את זה מהאנשים, בוא שנייה. זה כולם אומרים את זה, יוסי, כולם. אבל ממה זה נובע? מכעס? כן, אז צריך לדעת. זה קשור למה שעכשיו אמרנו. לא ברגע, אי אפשר, זה תהליך עד שנעקור את הכעס לגמרי מליבנו. זה אין מעלה יותר גדולה מזה. לעקור את הכעס מליבנו, זה המעלה הכי גדולה שאדם יכול להגיע בעולם הזה. שרבנו היה בארץ ישראל, וידוע שהוא זכה לכל תורה של משיח בארץ ישראל, ורבנו קרא לתורות שלו, עד הנסיעה לארץ ישראל הוא קרא לזה פסולת.
אמר, זה עניין אחר לגמרי. ושרבנו חזר, הוא אמר, מה השגתי בארץ ישראל? מה הוא אמר? מה היה ההגדרה? מה? כן, ומה הוא אמר? מה זה ערך הפיים? הוא אמר לי, מה בלשון הזאת? אפילו יעשה לי אדם כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו כחוט השערה. זה מדרגת משיח. זה פלא עצום. המדרגה של משיח לא מאופיינת בהשגות של עולם האצילות, בכוונות ביחודים. אין החינמי, גם זה יש לצדיקים ולמשיח. אבל העיקר, מה הבסיס שהכל עומד עליו? לא להקפיד ולא לחוס. פעם סיפרנו שיש ספר שנקרא דניאל בגובה האריות, והוא מספר שם ממדרשים, משה רבנו היה בהיכל של חנוך, והוא שאל אותו, אמר לו, משה שאל את חנוך, אמר לו, איך אתה ילוד אישה זכית להיות ראש כל המלאכים בשמיים? זה לכאורה. וחנוך מסביר לו, מה הוא אומר לו חנוך? מה היה העיקר? הוא אומר, עיקר העבודה שלי בעולם הזה זה היה להתגבר על מידת הכעס. הוא אומר לו בלשון הזאת, וכתוב בזוהר שהיה מהגבורות, זאת אומרת, היה לו מידת כעס, זה לא היה פשוט. ושם הוא אמר לו, וכשהייתה עולה בליבי מידת הכעס, הייתי בוכה בלילות, והקדוש ברוך הוא שיציל אותי. זאת אומרת, ילוד אישה, שזה נגד סדר ההנהגה, מעל סדר ההנהגה, הוא עלה עם גופו לשמיים, לא כמו אליהו הנביא. הוא עלה עם גופו לשמיים, חנוך, וראש כל המלאכים, הוא זכה לזה, למה? הוא אומר שם שלוש סיבות, אבל מה הייתה הסיבה העיקרית? מידת הכעס, להתגבר על מידת הכעס. רואים שהעבודות האלה בעצם בשמיים זה הדבר הכי גדול והכי חשוב, הבחינה הזאת של התיקון המידות, עבודת המידות. היום ודאי שכל מה שאפשר ללמוד, לעסוק במצוות, ודאי זה דבר מאוד גדול לעסוק בזה, אבל צריך לדעת, יותר גדול מהכל עכשיו זה תיקון המידות. זה הדבר הכי גדול עכשיו בנקודה הזאת, בפרט בספירת העומר, בפרט הזה. עכשיו, מה שאתה אומר אמת. עכשיו, יש לנו ניסיונות גדולים, אבל לא להתפעל מזה. העיקר זה שאנחנו, בסדר, הרבצנו לו, שלחנו אותו לבית חולים, אבל אנחנו עושים תשובה. תלך לבקר אותו, תקנה לו בוטלי, לך לבקר אותו בבית חולים. טוב, ככה לא במחשבה תקילה, לכל מיני ביזיונות שיש לנו בחיים, אם מגיעים מהשם או שמגיעים מהאנשים, לפעמים השם מכניס אותנו לכל מיני מצבים כאלה שאנחנו לא יודעים להתמודד. אז שתוק כך עלה במחשבה, בן אדם יכול לעבור את המצבים האלה רק על ידי שתיקה. תורה בלקוטי מוהן. רבנו אומר את זה בלקוטי מוהן. רבנו אומר את זה בלקוטי מוהן. אומר ש... ואז מעלים אותו. אז רבנו אומר, וכך עלה שתוק כך עלה במחשבה, תחילה. אז רבנו אומר, שתוק, על ידי השתיקה תעלה לעולם המחשבה, שהוא תחילת כל מה שקרה לך, אז תבין את הכל. אבל אם תדבר לא תבין, רק על ידי שתיקה תעלה למקום הזה. רבנו אומר, זה מפורש את הנקודה הזאת. אז זה עוד נקודה מאוד מאוד מהותית בבירור של רות ואורפה. כי ככל שעובר זמן של בירור של רות ואורפה, מה קורה? אנחנו פחות מבינים מה שקורה. לא מבינים, הכל נראה מאוד מוזר. אפילו אפשר לראות את זה גם בכלל העולם, המדינה, ההתנהלות. אבל יותר אנחנו מסתכלים כל אחד מה שקורה בתוכו. אנחנו רואים שדברים לגמרי לגמרי לא מובנים. הבירור של רות ואורפה, כל פעם שמתגבר הבירור של רות ואורפה, אנחנו פחות מבינים. המון מבינים. למה? מה הסיבה? אומר רבנו אריה הקדוש, שאמרנו שכל העניין של רות ואורפה זה הכנה לכניסה לארץ ישראל. זה הכנה בעצם לגלות אור רוחני מאוד מאוד גבוה. ובפרט בעקבות דמשיחא, שצריך לגלות את אורו, אור משיח, אור הגאולה בעולם, לכן גם הבירור של רות ואורפה הוא מאוד עוצמתי. ואז אומר רבנו ארי, האור הזה שהוא יורד לעולם, הוא לא יכול לרדת כפי שהוא. זה כמו תקרב את השמש לכדור הארץ. לא צריך הרבה לקרב את זה. רק תקרב אותה 10 מיליון קילומטר, מתוך ה-150, 148 מיליון קילומטר, היא תסוף כבר את העולם. אי אפשר לקבל אור גדול. ואז, וזה חייב להתגלות, ואז, אז אומר רבנו ארי, זה מתלבש בערפל.
ורק הצדיק האמת יודע לקיים, זה בליקוטי מוהר, משה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. אז הוא יודע לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוך הערפל, והוא עוזר לנו גם כן לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוך הערפל. אז לכן גם צריך להפנים, אנחנו בהנהגה שאנחנו לא מבינים מה קורה, אבל לדעת גם, אנחנו גם לא אמורים להבין, ולהסכים עם זה שאנחנו לא אמורים להבין. אז מה שאנחנו מבינים, יכולים לפעול, ודאי שנעשה את זה. אבל ברגע שנגיע למקומות שזה קושיות יותר מדי גדולות, תמיעות יותר גדולות, שמה שתוק ככה לה במחשבה. זה הדרך לעבור את הבחינה הזאת. הרב, הדבר הזה של איזה מקרות באופה, התוצאה הסופית זה שאנחנו מגיעים למצב שאנחנו לא יודעים מה קורה. נכון. זה גורם לזה. נכון, כמו שיקורים כאלה. ולמה? ולמה? אתה יודע, זה נכון מאוד. ולמה? ולמה? כי בעצם במצב הזה מתעורר בתוכנו נקודת האמונה הכי גבוהה. כי כל עוד האדם מרגיש שהוא מבין, שולט על העניינים, אז הוא לא, הוא מתפלל 18, הוא אומר לה, קדוש ברוך הוא תעזור לי. אבל השאלה כמה אחוזים הוא צריך עזרה? כמה זה? בן אדם ממוצע אומר, אתה יודע, בורא עולם, 40% אני מסתדר, אתה עזור לי ב-60%. וזה פגם בנקודת הגאולה, הדבר הזה. כי ככל שמתקרבים, וזה העניין של משיח בן דוד, ככל שמתקרבים לזמן הגאולה, האחוזים, כל העניין של תהליך הגאולה זה שינוי באחוזים. יש היום תוכנה שעושה את החישוב הזה, איך כל יום קטן, אנחנו מקטינים את היכולת שלנו לעשות משהו, ומתחילים להבין יותר ויותר שאם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לנו, אנחנו לא יכולים. משיח בן דוד זה 100%, לא יכולים כבר כלום. זה קרוב. אני נדחה. הרב, רות ואורפה זה ממש כמו שתי הגדיים האלה שאחד זורקים אותו לעזאזל. נכון, יפה מאוד, נכון. זה, כי באמת רות ואורפה זה בירור הגבורות. זה לכן אתה יכול לספר שהוא מגד לה 16 הורים. כן. ושיש לה, היה לה את הגבורה, ושכחת לספר. לא שכחתי, לא הגעתי לזה. שלמואב יש את מידת הגבורה, נכון? כן. כדאי הנהגה. כן, אני אגיד את זה בקצרה, כי אם מידה חוזרת על עצמה, נגיד מידת הכעס, שבן אדם לא מתמודד עם כעס, החבטות ודברים כאלה, וזה שוב חוזר על עצמו, זה כאילו מוריד לנו מהאמונה. אז צריך לדעת, גם מהערפל צריך, כמו שמשה בערפל דיבר עם השם נברך, אז אפילו, כי זה השם עצמו בעשם. הנקודה הסופית זה רק השם, מה שלא יהיה, שלח, אמר, תיקון המידות זה בעצם תיקון העולם הרגשות שלנו, כי המידות הן בעולם הרגש שלנו. זה לא, באנו לעולם, וזה בריאת הזמן, זה בשביל התיקון הזה. אי אפשר לתקן את זה בפעם אחת. זה חייב להתעורר, וצועקים, נופלים, קמים, עושים מחאה, מתחרטים, בוכים, שקט, עוד פעם חוזר. המון סיבות, כן. לא, אז שים לב, כל מידה שצריכה להתברר היא אחת לכמה זמן, לכמה, במקרה טוב, אחת ליומיים, במקרה המצוי, אחת לשעתיים, מתעורר שוב פעם הכעס, מתעורר שוב פעם השיגעון. זה דרך בירור המידות. זאת אומרת, כי אי אפשר בפעם אחת להציף את הכל החוצה. אנחנו לא נוכל להחזיק מעמד. אחרי כל פעם נותנים לנו קצת. יש מצא שהוא יברר את זה? מה? יש מצא שהוא יברר את זה, לא? אז כן. הבירור זה מהשם יתברך. לא, בסדר. יש לנו את הבחירה שלנו ברצון, בהתחברות עם הצדיק האמת, בהתקשרות. אז פה אנחנו בעצם מגלים את ה, זה נקודת הבחירה שלנו. עכשיו נגיד כמה מילים לגבי מה שאמרתם. יש פירוש, קודם דיברנו על הפירוש של רבנו אריזה, יש פירוש נפלא מאוד של רבנו עובדיה מברטנורה, שמאוד ידוע כגדול מפרשי המשנה, אבל הוא היה גם מקובל מאוד גדול, וזה מעניין שהוא היה הרבה לפני החסידות, ואתה רואה שם הרבה פירושים על דרך החסידות. הוא היה גם לפני רבנו אריזה, רבנו עובדיה מברטנורה.
והוא שם שואל את השאלה, הוא אומר שבועז נתן לרות שישה שעורים. הוא אמר לה, את לא צריכה ללכת ללקט בשדות. גם הגמרא, וכולם שואלים, אתה רוצה לדאוג לפרנסה שלה, לאוכל שלה, אז זאת אומרת שאתה נתן לה שישה שעורים? למי זה מספיק שישה שעורים? אז לכן דורשים את זה. דורשים את זה. והרב מברטנוע יש לו פירוש מאוד עמוק ומעניין. אז הוא אומר, אל תקרא שעורים אלא שערים. שבועז פתח לרות שישה שערים בקדושה. ואז הוא מסביר, הרב מברטנוע מסביר, שבקדושה יש שבע מידות רוחניות, שבע שערים שצריך לברר אותם. ובועז פתח לרות, הוא הצדיק של הדור, ורות היא בחינת הבעלת תשובה, הגרת צדק שמתקרבת, והצדיק פותח את השערים של הקדושה, כך הוא כותב, ואז הוא פתח לה שישה שערים ולא שבעה שערים. אז הוא מסביר למה. הוא אומר, כי שער אחד היה לרות מצד עצמה. ולא רק שהיה לה מצד עצמה, אדרבה, היה לה את זה יותר מאשר היה גם לצדיקים שבאותו הדור. מה הכוון? מה היה? ואז הרב מברטנוע מסביר שב... חטא אדם הראשון התפזרו כוחות רוחניים, ניצוצות של קדושה, התפזרו בין האומות. וכל אומה לקחה לעצמה, לשבי בעצם, כוחות רוחניים של עם ישראל. והמואבים, כמו שאמרנו קודם, זה בירור הגבורה. ולכן הם היו מאוד מאוד לוחמנים ועזים מאוד. הכל זה סתרה אחר, אבל הם היו מאוד עם של עזות מאוד. ו... רות, בגלל שהיא נולדה בעם הזה, בפרט שהיא הייתה בת מלך או נכדה של המלך, היא בתולדה, בתורשה, היא קיבלה תמצית של כל הכוחות של הגבורה של, של מואב, ובזה אנחנו רואים, זה מתגלה, באשר תלכי אליך, עמך עמי, ובאשר תמות ימות. מסירות נפש. וגם אלוהייך, אלוהייך. נכון. איזה חזרה בקשה? שעשע, שעשע. ואז, אז רות יש לה גבורות מאוד גדולות. אומר הרב מברטנורה שבועז ידע את זה ולא היה צריך לפתוח לה את שער הגבורה. אדרבה, היא הביאה לעם ישראל את הגבורה שהייתה שבויה בין הקליפות. ואומר שם הדבר הנורא, אומר, וכל גבורה דוד המלך במלחמותיו זה היה מכוח הגבורה שהוא קיבל מרות, ולא רק זה, אלא גם כל המלחמות שיעשה משיח צדקנו זה הכל מרות. היא הכניסה בתוך עם ישראל, בתוך המשפחה, בהולדה, היא הכניסה את כל הגבורות האלה. ופה, אומר הרמב"ם, לומדים יסוד מאוד גדול, שזה בעצם לימוד מאוד גדול על כל מהות התשובה. זאת אומרת, ברגע שאדם חוזר בתשובה, מיד מתברר למפרע שאיפה שהוא היה, זה היה שליחות, שהקדוש ברוך הוא שלח אותו למקום הזה. ואז, מה זה בעצם המהות של השליחות? מה זה נקרא נקודת השליחות? הכוונה שאדם, ברגע שהוא חוזר בתשובה, איפה שהוא היה קודם לכן, כל אחד היה במקום מסוים. מקום רוחני, נפשי, גם גיאוגרפי וגשמי. אבל המקום, כלומר אופי המקום, הרוחניות של המקום, באופן טבעי, נדבקה באדם ברגע שהוא היה במקום מסוים. בפרט אם זה היה שנים. כמו שאנחנו יודעים, אדם, חברה, משפיעה, גורמת על המציאות של האדם. עכשיו, איפה שאדם היה, במקומות הלא טובים שאדם היה, המקום הזה נדבק באדם. ולכן, כשחוזרים בתשובה, אז אנחנו תמיד שואפים לתקן את החלק הלא טוב שנדבק בנו. אומר הרב מברטנוע הדבר נורא. אבל באמת, באותו מקום שהיה, יש שם גם טוב שנדבק באדם. למרות שבעיניים לא רואים את זה. בעיניים, אם אדם היה במקום לא טוב, אז רואים את הלא טוב שנדבק בו. אומר הרב מברטנוע, ברגע שאדם חוזר בתשובה, מתברר למפרע שבעצם אותו מקום שהיה, יש שם ניצוצות קדושה, רוחניות גבוהה, או רוחניות אלוקית מאוד גבוהה, והיא נדבקה באדם ברגע שהוא היה במקום הזה. אבל למה לא רואים את זה? כי זה בתוך מלבושים שלא טוב שמלביש על הטוב. ברגע שאדם חוזר בתשובה, מה אנחנו צריכים לעשות? לתקן את המידות, תאוות, שיגונות, כל אחד מה שיש לו צריך לתקן את זה. וככל שאדם מתקן את זה, מה מתגלה בעצם? מתגלה הטוב שהיה באותו מקום, ואף אחד בעולם לא יוכל להביא את הטוב הזה לעם ישראל, אלא הנשמה הזאת.
ולכן משמיים סובבו סיבות שאדם יהיה במקומות האלה כדי להביא משם, כדי להביא משם את הטוב הזה. ואם למשל אדם היה במקום של נניח עבריינות, פשע, אז יש, באופן טבעי, יש שם גבורות, יש שם מלחמתיות. אז מה זה טוב? ודאי שזה לא טוב. ברגע שאדם חוזר בתשובה, עושה תשובה על, על מה שהוא היה, פתאום מתגלה שהוא מביא המון כוחות ומוסריות וצדק לעולם התורה דווקא מהמקום שהוא היה. לכן אפשר לראות את זה, זה אפשר למה שאני רוצה. אני אישית ראיתי הרבה פעמים אנשים שהיו במקום הזה, ברגע שהם חזרו בתשובה, התגלה פתאום מידות כל כך טובות ומוסריות כל כך גבוהה, שזה פלא, איפה זה היה קודם לכן? אבל זה הרוחניות הגבוהה שהייתה חבויה במקום הזה, והבן אדם ברגע שהוא חזר בתשובה, הוא משמיים סבור שהוא יהיה שם כדי להביא את הרוחניות הזאת. ועד רבה, מוסריות של צדק הרבה פעמים מתגלה דווקא על ידי בעל תשובה שהיה במקומות האלה וחזר בתשובה. אחת הדוגמאות הקלאסיות זה כמובן רבי עקיבא. מי ייתן לי תלמיד חכם בן שחלו כמו חמור? מה הוא הביא בעצם מכל הירידה הזאת? את כל התורה שבעל פה, רבי עקיבא. ההלבשה היא הרבה פעמים הפוכה ממה שבאמת הוא צריך לגלות. ואין, רבי צדוק כותב, אין לך ירידה בעולם, כל ירידה, כל מעבר, אין לך כל ירידה בעולם. אם האדם חזר בתשובה, מתברר למפרע שזה היה שליחות. הדבר הזה. נכון, נכון. הוא היה ראש השודדים, והגמרא אומרת, בנקודה של ריש לקיש, כתוב בגמרא, שאם היו רואים את ריש לקיש מדבר, הערב, דין ערבות, אז היה דין מאוד חמור אז בתקופת הגמרא. היו לוקחים ערבים רק אנשים שהם נאמנים שבנאמנים שבנאמנים. זה לא היה דבר פשוט. אז הגמרא אומרת, מה היה אחד הסימנים שאדם ראוי להיות ערב? שריש לקיש דיבר איתו בשוק. כי אם הוא לא היה נאמן בתכלית הנאמנות, ריש לקיש לא מדבר איתו בשוק. זאת אומרת, מהמקום של להיות ראש השודדים, הכזה מוסריות התגלתה אצל ריש לקיש, שאם בן אדם שלא ראוי להיות ערב, זאת אומרת, זו דרגת מאוד גבוהה של נאמנות, אין מציאות שריש לקיש ידבר איתו. לא יתחבר איתו, ידבר איתו. לכן, אם מישהו מדבר עם ריש לקיש, לקחו אותו ערב. ידעו שזה בסדר גמור. וגם פה רואים דוגמה מאוד יפה באמת לנקודה הזאת. יתרו, שראש עובדי עבודה זרה, הוא מלמד את משה רבנו את סדר המשפט בעם ישראל. כי יש עניין, בעבודה זרה יש עניין של משפט מאוד מסודר. אז הוא קיבל את סדר המשפט דווקא מעבודה זרה, הוא מלמד את משה רבנו, ואתה תחזה שרי אלפים, שרי מאות, הוא מלמד אותו שונאי בצע, אנשים ישרים, הוא מלמד אותו. דווקא מי שבא מעבודה זרה מלמד אותו. לכן צריך לדעת שאנחנו עושים תשובה על כל אדם, לפי עניינו, צריך לעשות תשובה על המקומות שהוא היה, ובפרט על מה שדבק בלב. ודבק, ברוך השם, דבק. היום יש בו גם, לא סתם בטכנולוגיה, גילו דבקים מאוד חזקים. בשתי שניות כבר הכל דבק. בשתי שניות אדם רואה את כל הטובה ודבק בכל הטובה של העולם. זה הסוד של דבק שתי שניות. שלוש שניות. שלוש שניות? צריך להיות ששמעתי זה... לא, זה שלוש שניות, אבל עשו... צמצמו לשתיים. נראה לי שצמצמו את זה לשתיים. הוא אמר שבביאת משך יחפשו עוד איזה עבון לעשות ממנו תורה. כן, נכון. זה קשור לזה, נכון. אם אני לא טועה, אמרת שבאת הבונות של עם ישראל יש סתרי סתרים, וזה סתרים. וזה... בדיוק כל מה שה... כן, אתה צודק. אני אגיד לך, אני פה... בגלל זה אמרתי אולי, אני לא... אני אגיד לך, לא, זה נכון, הנה אני מודה באשמה, אבל אני אגיד לכם, אני בסך הכל אמרתי תורה בלקוטי מוהר"ן. תורה כ"ב ב', תורה כ"ב ב', רבנו אומר, ביום ההוא יבוקש, זה תורה של רבנו, ביום ההוא יבוקש עוון ישראל ואיננו, יבקשו את עוונות ישראל כדי לעשות מהם תורה. אז שואלים, מי יבקש את עוונות ישראל לעשות מתורה? אנחנו בעצמנו. אז נראה מה נעשה מעוונות ישראל, אנחנו בעצמנו נחפש עוד עוונות. בוא נעשה עוד תורה. איננו, זהו, יגידו עד כאן. הסתיים. ושם באמת, שם רבנו מביא את זה גמרא, והמכשלה הזאת תחת ידיך, אלו דברי תורה שאין אדם עומד עליהם, אלא אם כן נכשל בהם.
הכל זה רבנו מביא בתורה קו ב' את הנקודה הזאת. אז למעשה זה העניין של כל המהות של הבעל תשובה. אז באמת, קודם כל בפשט צריך לדעת, צריך לעשות תשובה. אין מקרא יוצא מידי פשוטו. בעיקר התשובה צריך להיות על הדמיונות שנדבקו בנו כתוצאה מהמקומות שהיינו, שבדרך כלל השורש של הדמיונות זה הגאווה והכבוד והתאווה, והשאר זה ענפים של השלוש בחינות האלה, נדבקו בנו. שככל שאנחנו יותר עושים תשובה על הדברים האלה, אנחנו זוכים למעשה לגלות בעולם את כבוד השם. ורבי נתן כותב בלקוטי הלכות שכל אדם, איפה שהוא היה ומה שהוא יכול לגלות, אף אדם בבריאה לא יכול לגלות את הבחינה שלו. זה, לכל אדם יש בחינה פרטית ומיוחדת שאף אחד אחר לא יכול לגלות את הדבר הזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.